קל, כי לאזרחים סוף סוף יש קול. אוקיי, אנחנו נלחמים על רמת החיים שלנו שבמשך 60 שנה רק הולכים ומתקיפים אותה. טוב, אנחנו פה כרגן על זכויות בסיסיות של האזרחים פה במדינה. אנחנו כאן כדי לדאוג שיהיה זכויות בסיסיות כמו חינוך ורפואה, ושאנשים יוכלו ללמוד בצורה נורמלית ולהתפרנס בכבוד, בלי לחיות בשקר. וזאת הסיבה שאנחנו פה.